לכם לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל אירועי היום, אבל קודם זה. בית הדין הפלילי בהאג הודיע היום שיפתח בחקירת פשעי מלחמה שבוצעו לכאורה על ידי ישראל. המשמעות היא שעלול להיווצר מצב שבו ישראלים יעצרו באירופה או במדינות אחרות ולא יוכלו לטוס, וקציני צהל ימצאו את עצמם עומדים מול בית המשפט בהולנד. עכשיו, זה שארגונים פלסטינים בתמיכה כלכלית של מדינות כמו שוויץ עובדים מאוד קשה כדי להגיד שמדינת ישראל לא יכולה לחקור את עצמה ולכן דרושה התערבות של בית דין לאומי, אנחנו כבר יודעים. אבל האם ידעתם שגם הקרן החדשה לישראל חושבת שאולי ישראל לא יכולה לחקור את עצמה ובכך מקדמת את החקירה בהאג? הקרן החדשה לישראל היא, אגב, בכלל עמותה אמריקנית, היא יושבת לה בבטחה במשרדים בירושלים, כמובן בבטחה בזכות בין השאר חיילי צה"ל ששומרים עליהם, והם החליטו שהם לא יפסלו ארגונים שיעסקו בקידום העמדה לדין של בכירים ישראלים בבתי משפט זרים. לא יפסלו, מה אתם מבינים? שהם יתמכו. שכן עד לא מזמן באתר שלהם תחת הכותרת מהם הקווים האדומים שלנו, הם כתבו, אנחנו מתנגדים בתוקף לניסיונות להעמיד לדין בכירים ישראלים בבתי משפט זרים. אבל הם הורידו את זה, מפני שלדבריהם הם לא יכולים לעמוד מאחורי האמירה שלישראל יש מערכת משפט עצמאית שחוקרת את עצמה ללא מספנים. ובכן, אם בארץ ארגון כל כך גדול קובע שמדינת ישראל לא יכולה לחקור את עצמה, זו מבחינתם ההוכחה הניצחת שבית הדין בהאג צריך להתערב מבחינת בית הדין בהאג. ואכן ארגונים כמו בצלם ויש דין שנתמכים על ידי הקרן מנסים להוכיח שוב ושוב במסמכים, דוחות ותביעות שאי אפשר לסמוך על בג"ץ ומערכת המשפט הישראלית. ככה זה, יהודים, אמריקאים, קנדים וישראלים מביאים לכך שבסופו של דבר יכול להיות שאתם או הבנים שלכם שמשרתים בצבא לא יוכלו לטוס מאימת הדין. אגב, לידיעת כל הארגונים הדתיים שנתמכים על ידי הקרן, תפסיקו לשתף איתם פעולה, כי אתם מלבינים את חטאיהם. ועכשיו, נשאר חדשות היום. השרה לאיכות הסביבה גילה גמליאל חשפה היום כי זיהום הזפת בחופי ישראל שגרם לנזק סביבתי ענק הוא תוצאה של טרור ביולוגי וממשלת איראן עומדת מאחוריו. מחקירה שנעשתה עולה כי מדובר בספינה בבעלות לובית שעגנה בחופי איראן לפני שעברה מול חופי ישראל. עוד התגלה כי בזמן השייט מול החופים הספינה קיבטה את מכשירי הזיהוי שלה. השרה גמליאל הצהירה שמדינת ישראל תתבע פיצויים מהגורמים הרלוונטיים. לאחר שסיימנו את בדיקת האונייה ביוון ביום ראשון לפנות בוקר, צמצמנו את מספר החשודים באירוע וגילינו שלא מדובר רק בעבריינות סביבתית, אלא מדובר בטרור סביבתי. תגובות ראשונות במערכת הפוליטית בישראל להחלטת בית הדין הבינלאומי בהאג לפתוח בחקירה לפשעי מלחמה שישראל מבצעת לכאורה. מפלגת הציונות הדתית מסרו שום החלטה אנטישמית לא תצליח לנתק את הקשר היהודי וההיסטורי של עם ישראל לאדמתו בכל מרחבי ישראל וביהודה ושומרון בפרט. במפלגת ימינה טענו שמדובר בהחלטה אנטישמית, ששום פייק חקירה לא ימנע ממדינת ישראל להגן על אזרחיה. יושב ראש מרץ ניצן הורוויץ מסר שההתנחלויות והימין גוררים את ישראל להג, והמשך הבנייה בהתנחלויות מסבכים את ישראל והופכים אותה לנאשמת בפשעי מלחמה. וכך אמר בעניין ראש הממשלה נתניהו. מדינת ישראל נמצאת תחת התקפה הערב. בית הדין הבינלאומי המוטה בהג קיבל החלטה שהיא תמצית האנטישמיות ותמצית הצביעות. הוא קבע שחיילינו הגיבורים והמוסרים שנלחמים נגד הטרוריסטים האכזרים ביותר עלי האדמות, דווקא הם פושעי מלחמה. הוא קבע שכשאנחנו בונים בית בבירתנו הנצחית ירושלים, זה פשע מלחמה. בית הדין שהוקם כדי למנוע הישנות של הזוועות שהנאצים חוללו נגד העם היהודי, פונה עכשיו נגד מדינתו של העם היהודי. בתוך כך הכריז ראש הממשלה נתניהו במסגרת כנס פתיחת הקמפיין של הליכוד שהתקיים בזום שישראל עומדת לפני הסכמי שלום נוספים. נעקוב כמובן. עכשיו למשבר הקורונה, לקראת ההקלות הצפויות להיכנס לתוקפן ביום ראשון, מנתוני משרד הבריאות עולה שמקדם ההדבקה עלה שוב לאחת. לצד העלייה במקדם ההדבקה נרשם זינוק במספר גני הילדים שנסגרו בשל התחלואה.
בסך הכל 471 גני ילדים סגורים. כמו כן, משרד הבריאות מפרסם לראשונה נתונים על חולי קורונה מחוסנים ולא מחוסנים שנפטרו כתוצאה מסיבוכי המגפה. 78% מהנפטרים בפברואר לא התחסנו כלל או שהתחסנו במנה אחת בלבד. פרופסור נחמן אש אמר היום שייתכן שנמצא את עצמנו בסגר נוסף לפני הבחירות. האפשרות הזאת קיימת, היא קיימת. בהחלט יכול להיות שנראה עכשיו עלייה בעקבות הפתיחה, נראה עלייה מספר הנדבקים ונגיע לצעדים של סגר נוסף. לסיפור משונה אחר, דוברות משטרת ישראל מסרה היום שבמהלך היום נעצרו שני חשודים, תושבי לוד בני 19 ו-45, בחשד למעורבות לכאורה במכירת בקבוקי חיסון ריקים לחול. על פי החשד, אחד המעורבים היה בעל גישה לבקבוקוני חיסון ריקים של חברת פייזר במסגרת עבודתו. בסיום יום העבודה הוא החליט לקחת לביתו בקבוקים והציע אותם למכירה באינטרנט. עד כה ידוע על 9 בקבוקים ריקים שנמכרו לרוכשים בחול, שהתעריף לבקבוק היה $100. אולי זה על האוויר שבפנים, אוויר ארץ ישראל. פוליטיקה עכשיו, סיעת יהדות התורה קיימה ישיבה מיוחדת היום בעקבות קביעת בגץ בנוגע לחוק הגיור, וכן לטענתם בשל התאמרות של קבינט הקורונה והמשטרה בציבור החרדי במהלך פורים. בהודעת הסיעה נכתב שהיא רואה בחומרה את ההחלטות שמתאמרות בציבור החרדי ודורשת לחקור את ההחלטה להפסיק את התחבורה הציבורית בשושן פורים זמן קצר לפני כניסת השבת. לעניין הבא, דוקטור סוס, או בשמו המלא תיאודור סוס גייזל, נחשב לאחד מסופרי הילדים המוכרים ביותר בעולם, בין ספריו המפורסמים, חתול תעלול, ואם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים. מעל 650 מיליון עותקים מספריו נמכרו ברחבי העולם, וכעת הודיעה החברה שאחראית על ספריו של הסופר האהוב, שההדפסה של 6 ספרים תופסק מכיוון שהם מציגים אנשים בצורה פוגענית ושגויה. הפסקת ההדפסה של הספרים האלו ממשיכה גל ששטף את העולם בשנים האחרונות, ובמסגרתו ספרי קומיקס וילדים צונזרו ויצירות מופת מותגו מחדש כגזעניות ורדודות. תחזית מזג האוויר לסיום, הלילה התחזקו הגשמים והתפשטו עד לצפון הנגב בליווי סופות רעמים בודדות, חשש קל לשיטפונות במדבר יהודה וים המלח, גם מחר יוסיף לרדת גשם והוא יחלש בשעות הצהריים, בשישי יתחמם ויהיה מעונן חלקית, ובשבת יהיה נאה עם התחממות נוספת. עד כאן המבזק, ועכשיו נאמר לילה טוב לכתב הפוליטי שלנו, הלל ביטון רוזן, שלום. שלום שרה, לילה טוב. סיכום פוליטי של היום. כן, ללא ספק היום הזה התחיל באמירה של דני דיין, שהוא למעשה אמר במידה ולפיד יקבל את המנדט להרכיב את הממשלה, אנחנו נשב איתו למסע ומתן. זמן קצר לאחר מכן הוא מוציא הודעת הבהרה בחשבון הטוויטר שלו, ואומר, אני דיברתי מתוך מקום של לימוס, שאנחנו כן נסכים לדבר איתו וכו'. ואז גם יושב ראש תקווה חדשה שעומד בראש המפלגה שלו. זה כמובן מיד משחק לידיו של נתניהו, שכל הזמן אומר, בסופו של דבר מי שיהיה מולי ראש בראש זה יאיר לפיד. כן, וזה גם משחק כמובן לידיו של יאיר לפיד. בטח באמת נדבר על הכפילות הזאת, שבסופו של דבר דברים שטובים לנתניהו ולפיד יחדיו. אז באמת גדעון סער אומר, ממש לא, אנחנו לא נשב תחת ממשלה שעומד בראשה יאיר לפיד. הוא למעשה מחזה גם את האמירה של בנט בנושא הזה, שהם לא ישבו תחת ממשלה שיאיר לפיד עומד בראשה, ולפיד מצידו פשוט כרגע לא מגיב, יושב בשקט, והוא פשוט מחכה ליום שלאחר הבחירות, כי הוא גם יודע שמה שאומרים לפני הבחירות זה לא מה שאומרים אחרי, הוא באמת מקווה שהוא יהיה המפלגה הגדולה ביותר, שכך הוא יוכל באמת להרכיב איזשהו גוש, שיחליף את נתניהו. מעניין. עוד כינוס של הליכוד היום, אחרי דחייה בגלל שלא רצו לעשות כינוס שהוא לא במקומו בזמן קורונה. בסופו של דבר כן מחליטים לעשות כינוס. קודם תגיד לי מה המאפיינים, כי בכל זאת נראה קצת מוזר. בענייני האומה, כנס שעיקרו היה זום, ומי שבקהל היה נמצא, חברי כנסת, שרים, כל מי שהתחסן בעל תו ירוק בלבד, ועוד מספר מצומצם של ראשי ערים ועוזרים פרלמנטריים בכירים בלבד.
על פי מה שאני מבין, הכמות שם לא עלתה על עשרות בודדות, בניגוד למי שחשב שיש שם איזשהו כנס המוני. Mm-hmm. וכמובן, סיום ערב ראש הממשלה נתניהו עולה, נושא את נאומו לצידו רעייתו ביום הנישואים השלושים שלהם, והוא חוזר במהלך הנאום הרבה מאוד פעמים על המסרים, או אני, או לפיד, לפיד, מנהיג השמאל, ממשלת שמאל, ושוב ושוב הלפיד, שלפיד בצידו לא נשאר חייב ומשיב בחשבון הטוויטר, אפילו אשתי לא מדברת עליי כל כך הרבה. וכאן, כמו שאמרנו, בנוגע למי שיודע לתעל את זה, יאיר לפיד, את המשחק הזה בין דני דיין לבין גדעון סער, אז גם כאן, למעשה, נתניהו מצידו ממצב את יאיר לפיד מולו, כיריב המרכזי, בכדי לחזק את עצמו, כי הוא יודע שאם הוא יעמוד מול סער ובנט, יהיה יותר קשה לקחת מהם את המנדטים. ומצד שני, יאיר לפיד מתחזק מכך שהוא כביכול המנהיג המסתמן החלופי, במידה כן. וינצח את נתניהו. טוב, היום חשפת בסיפור המרכזי סיפור מעניין, שאנחנו נדון עליו כבר עם הפרשנים שלנו, אבל עיקרו, בבית החולים הדסה עין כרם החליטו שעובד בבית חולים שלא מתחסן, לא יוכל להמשיך ולעבוד. נכון מאוד, והאמת שבית החולים הדסה לא הסתיר את ההודעה שיצא כבר אתמול לתקשורת, שלמעשה משבוע הבא כלל העובדים שנמצאים בבית החולים ולא התחסנו, מחויבים, לא יוכלו לבוא במגע עם חולים. אנחנו מפרסמים את מה שעכשיו רואים על המסך, תכתוב את מייל שיצא היום בשעה 18:00 לעובדים שלא התחסנו ועובדים בבית החולים הדסה, שאומרת, נמצא מהנתונים שעולה בידינו, לא ביצעת את החיסון, דדליין, עד מחר ב-11 בבוקר, או חיסון, או חלט, ויתרה מכך, גם לא רק חלט, אנחנו נבחן האם ההעסקה שלך בבית החולים עדיין חיונית ורלוונטית, ובמילים אחרות, אם זה יעמוד בבסיס חוקי, יכול מאוד להיות שעובדים שם יסיימו את העסקתם. אני חושבת שזה דבר שמעלה הרבה מאוד שאלות אתיות. לא בדיוק ברור לי מה הבסיס החוקי למייל שכזה, או אולי באמת לאיום בפיטורים, אבל אנחנו נדון על זה עם הפרשנים. אלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה רבה. לילה טוב. אנחנו לפרסומות כבר חוזרים. יופי שאתם איתנו, כי מצטרפים אלינו שני אנשים נהדרים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. לילה טוב לשניכם. בואו נתחיל עם הדבר האחרון שדיברנו עליו כאן עם הלל ביטון רוזן, וזו ההחלטה של הדסה עין כרם, שמי שלא התחסן מעובדי הרפואה ועובדי בית החולים, לא יוכל להמשיך ולבוא ולעבוד, ואולי אפילו תיבחן המשך העסקתו. נראה לכם שזה בתחום הסביר, או שזאת חדירה מוגזמת לפרטיות? ואנחנו רואים, אגב, ראיתי בבני ברק שדנו על זה, יש עכשיו איזושהי עצומה שנחתמה על ידי אומנים שאמרו שכן תנו להכניס כאלה שלא מחוסנים להופעה שלנו. קיצור, זה חתיכת אירוע עכשיו, אתרה. לגמרי, ואני חושבת שהיועץ המשפטי צריך לתת את דעתו על הסיפור הזה, זאת אומרת, היועצת המשפטית של, אם אנחנו מדברים על בית חולים הדסה, או אם אנחנו מדברים על היועצת המשפטית של משרד התרבות, זאת אומרת, יש פה בסוף היום סוגיה שלא נדרשו לגעת בה, ובהחלט יצטרכו לראות מה עושים. אני כן חושבת שיש הבדל מהותי בין עובדי בית חולים ועובדי רפואה לבין אנשי תרבות ורוח. בסופו של דבר, זה לא אותם אנשים, הם לא נוגעים באותם ציבורים ולא אותו סיפור. כן, אבל מצד שני, יש גם הבדל גדול בין מי שרוצה לבוא להופעה לבין מי שזה מקור הפרנסה שלו. דורון, מה אתה חושב? תראה, איזה פק שזאת סוגיה כבדת משקל, אבל את יודעת, אני באדם לא קיצוני, ולא הייתי ממהר לפטר את האנשים האלה, או לפגוע להם בפרנסה. אפשר לעשות שימועים, שיחות אישיות, לראות מה מעיק עליהם, מה בדיוק הסיפור, לבדוק כל מקרה לגופו, כי זה לא המון אנשים, זה לא איזה המון שצריך להחליט אם הוא יכול לנוע או לא, זה עובדים. כן, אבל יש יכולה... עובדים שהם מתנגדים לחיסונים, מכל מיני סיבות, זכותם להמשיך לבוא ולעבוד. תראי, לא? הייתה תקופה שאהבתי נורא לעשן,
לפני שנתיים הפסקתי לעשן, אבל לא נתנו לי לעשן בחדר, ולא נתנו לי לעשן במסדרון, ואם הייתי עושה את זה, אז היו מעיפים אותי הביתה. אז האנשים האלה צריכים להבין שאין מה לעשות, הם לא חיים לבד, וכמובן צריך לשמוע אותם, צריך להקשיב להם, צריך לראות מה זה, אבל אם הם לא מוכנים להתיישר, אז לא אומר לפטר, אבל אפשר להוציא לחופשות, אפשר, יש המון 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 כלים שאפשר לעשות. אני חושב שצריך להתייחס אליהם כמו שמתייחסים למעשנים, ואני אחד שעבר טרור אנטי אישון, כי בזמן שהייתי מעשן, וכמו ש את יודעת, קיבלתי את הדין, אז שיקבלו את הדין, אתה לא יכול לסכן את הסביבה. תראי, אני כבר אמרתי את זה פעם, החיסון לא מדבק, אוקיי? הנגיף מדבק. כן. אנשים קצת פה התבלבלו, והם מתחילים להטיף לאנשים אחרים לא להתחסן. אתה לא רוצה להתחסן, בסדר, אל תטיף, כי החיסון עצמו לא מדבק. סוגיה שבעיניי עוד תלווה אותנו, בעיניי יש קצת שוני, כי עישון זה משהו שאתה יכול פשוט לא להכניס לגוף, וחיסון זה משהו שאתה פיזית מכניס לתוך הגוף. לכן אני אומר ש... וזו שאלה מעניינת. לא הייתי עושה שום משהו גורף, אבל כן, הייתי מקיים איתם שיחות. כן. בואו בכמה מילים על ההחלטה של בית הדין הבינלאומי בהאג לחקור את ישראל על פשעי מלחמה ביהודה ושומרון ובעזה. קודם כל, לא נפלנו מהכיסא מצד אחד, מצד שני, זה ככל הנראה לחץ של הרבה מאוד גופים בין השאר ישראלים, אתרה. זה מסוג ההחלטות שאני לפעמים שמחה שהן מתרחשות, ואני אגיד למה. שפתאום הפרלמנט הישראלי ממש מקצה לקצה, העמדות שלו ברורות, וככה כולם פתאום באיזה ייחוד מרגש כזה, מתאחדים נגד בית הדין, בית הדין בהאג, חוץ מהרשלן. זה מה שאנחנו צריכים, העם היהודי, שיהיה לנו איזה אויב משותף, ואז כולנו בסדר. כן, איזשהו החשבראש, סתם בימים אלו, שיבוא ויאחד את העם ויגיד, חברים, אתם עם כל הכבוד למחלוקות ולפירודים שלכם, יש פה אנשים שעדיין נגד קיומו של מדינת ישראל ועם ישראל ונגד צבא ההגנה לישראל. וכשראיתי, באמת, אני לא צוחק, כשראיתי הערב את כל התגובות, גם של תמר זנדברג וגם של מתן כאן על צורך העניין, וככה איזושהי שורה של חוצת מפלגות, שכולם נעמדים לצד חיילי צה"ל, גם בימי בחירות מסועבות. אז את עם את באמת יש לך את הזווית הפוליטית. אני אקח את המסר האופטימי הזה, נראה לי. כן, אז יש לך את הזווית הפוליטית, אני לא יודעת אם שמעתם בתחילת התוכנית, אבל דיברתי על כך שבעצם זה לא שכל ישראל מיישרת קו. למשל, הקרן החדשה לישראל אמרה שהם כבר לא בטוחים שהאמירה של ישראל יש מערכת משפט עצמאית שחוקרת את עצמה ללא משוא פנים היא נכונה, ולכן הם יתמכו גם בארגונים שבין השאר יביאו לקידום העמדתם לדין של בכירים ישראלים בבתי משפט זרים. סליחה, זה די מדהים, דורון. כן, תראי, זה לא מפתיע, כי אנחנו זוכרים את חגי אלעד נואם באום, וקורא באום פשוט לעשות את הדברים האלה, כי זה הדבר היחיד שישכנע את ישראל, לסגת מהשטחים, שזה החזון המשיחי של האנשים האלה. הם הרי חושבים שברגע שישראל תיסוג לגבולות 67, צבאות השמיים יפתחו ויופיע המשיח מלמעלה. הם אנשים משיחיסטים, שזה מה שהם חושבים. ומה לנו כנלין על אנשים בהאג, שאנשים בישראל חושבים ככה. עכשיו, שוב, אפשר, שוברים שתיקה ובצלם ולחקור את צהל וביקורת, זה דבר מצוין, כל עוד זה נעשה כאן. ברגע שהם יוצאים החוצה, זה בעייתי. עכשיו, אני מתחבר למה שאתה... וברגע שגם הם מנסים להוכיח שבית המשפט בישראל הוא לא מספיק קשיר כדי לעשות בדיקה כאן. תראי, יש לזה המון המון השלכות. קודם כל, אני מתחבר למה שהתורה אומרת, שאנחנו צריכים סתירת לחי חיצונית, אנחנו צריכים איום חיצוני, כי אנחנו רואים מה קרה פה בשנים האחרונות, שלא היה איום חיצוני. החברה הישראלית התפרקה לגמרי, רבים פה על שטויות. כל המערכת בחירות הזאת זה אופירה וברקו, תחתום לי פה, תחתום לי שם, פשוט תת רמה, תסלחי לי על הביטוי. כן. וכשיש איום חיצוני,
אז יש לזה גם צדדים חיוביים. אוי, אתם שני נפלאים, ישר חושבים על הטוב שבכל דבר. כן, עכשיו דבר שני, תראי, יכול לצאת מזה אפילו עוד יותר טוב, כי כמו שהקורונה נתנה הזדמנות לממשלת אחדות פתאום, שהיא הופיעה מכלום מקום, אז יכול להיות שעכשיו זה גם קצת יבריא את המערכת הפוליטית כאן, ויגרום לאנשים יותר לשתף פעולה, ולא ניכנס לכאוס אחרי הבחירות. טוב, עכשיו זה כבר אופטימיות מוגזמת. לא, זה אופטימיות יתר, אבל יש לנו... יש לנו ממש דקה וחצי לסיום, אז דורון, אני רוצה לאפשר לך להגיד ממש במשפט, על ככה, מה שאתה סוחב איתך על התחקיר של אילן לוקאץ' לגבי החרדים, שכאילו 90% מאלה שמגיעים לארץ הם חרדים בקומבינות. תשמעי, אני מהרגע הראשון לא האמנתי לתחקיר הזה, אני מכיר את הנפשות הפועלות. איך היית מתייחסת אם היו נותנים, תדעת, לליצמן לעשות תחקיר על מסעדות לא כשרות, או לבן גביר לעשות תחקיר על הרשות הפלסטינית. זה לא מפריע לי, זה לא מפריע לי. אם יש לו... זה לא כל כך מפריע לי. העניין הוא שלא היו שם שום הוכחות. לא היו ולא יכולים להיות, כי זה לא משנה להם. כי יש להם את האג'נדה שלהם, וברגע שאם הם היו מגיעים למקום והיו רואים שהאג'נדה שלהם, העבודות לא מסתדרות עם האג'נדה, אז או שהם היו לא משדרים את זה, במקרה הטוב הם לא משדרים, או שהם היו משדרים... מסדרים את העובדות לפי זה. תשמעי, אני מכיר את הדבר הזה. זה בערך כמו לתת לאבתיסאם מראענה לעשות תחקיר על מבצע נחשון במלחמת העצמאות. אוקיי. תקשיבי, אחת מנקודות השפל של העיתונות, באמת. כן, עד כדי כך. התורה, יהדות התורה אמרו שהם ינתקו קשרים עם כתבים ועם גופי תקשורת שימשיכו לשקר בעניין הציבור החרדי. הם לא ממש החזיקו מעמד עם ההצהרה הזאת. אפילו לא שעה שלמה, זאת אומרת, תוך שעה כבר זה אורי מקלב התראיין ב-12, וגפני אמור להשתתף בוועידה שם בשבוע הבא, ואנחנו יודעים על תדרוכים כאלו ואחרים כבר למהדורות, גם אפילו בערוצים אחרים. אני חושבת שזה, האמת, זאת החלטה די מטופשת. אגב, כל הישיבת סיעה הזאת בעיניי היא למראית עין פנימית בלבד, כן. על דברים שהם כבר פנימיים, שלא צריכים אותם, לא יחזקו אותם. החרם שלהם להגיד, אנחנו מנתקים קשר גם עם המשטרה, בבני ברק זה לא עבד, תוך, שוב פעם, פחות משעה כמעט, כן. זה התפוצץ להם בפנים עם האוטובוס שהוצאת שם, ולכן גם עכשיו זה פשוט החלטות מנותקות בעיניי, במטרות בחירות בלבד ופנימיות, כן. שלא צריך אותן. ח"כים החרדים ואנשים רציניים יודעים לעבוד, פרלמנטרים מצוינים. בואי נקווה שעל חרם דרבנו גרשום, הם מקפידים יותר. עטרה גרמן, דורון כהן, תודה רבה שהייתם איתנו, לילה טוב. תודה רבה לשתיכן, לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך פרופסור יונתן הלוי משערי צדק יהיה איתנו, כבר חוזרים. אליכם ומצטרף אלינו פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק בירושלים. שלום, לילה טוב. לילה טוב. אני רוצה לשאול אותך דבר ראשון, איך אתה מסביר את זה שלמרות שאנחנו ראשונים בחיסונים בעולם, עדיין מקדם ההדבקה הוא כמעט אחד? מה קורה פה? מקדם ההדבקה הוא פרמטר אחד, והוא ממש לא חזות הכל. אוקיי. הפרמטר החשוב יותר זה מספר החולים הקשים, והוא נמצא בירידה מתמדת, והוא מתרכז באוכלוסיות שלא חוסנו. אם ניקח את שערי צדק כדוגמה, לאחת משתי מחלקות הקורונה שלנו התקבלו אמש, ביממה האחרונה, 8 חולים, מתוכם 7 מהמגזר הערבי, אף אחד מהם לא מחוסן. מקדם ההדבקה אומנם מעיד שבכללות, המגפה עדיין איננה מתכווצת, אחד מדביק אחד, אבל זה מתרכז באוכלוסייה הלא מחוסנת, ולכן החשוב יותר זה להתרכז בקשים ולהתחסן. איך אתה מסביר את זה שאנחנו, לפחות כך על פי דיווחים, יש ירידה של המגפה בעולם, למרות שאין חיסונים כמו בארץ? בשום אופן אי אפשר לדבר על ירידה כוללת בעולם, אם עוברים ממדינה למדינה, אפילו בארצות הברית, שבה שיעור החיסון עומד היום על כ-20% מהאוכלוסייה, הייתה ירידה בין אמצע ינואר ללפני שבועיים
ומאז יש התייצבות. אז אין הסבר מובהק לירידה שלפני שבועיים בערך ב-30%, אבל כי החיסון לא יכול להסביר את זה שם, אבל כן יכולים להסביר אמצעים שונים שנקטו במדינות שונות, כולל סגרים, כולל הקפדה יתרה על הריחוק החברתי, אבל זה נעצר. מי שחשב שהירידה הזאת משקפת את זה שהווירוס מכחיד את עצמו, ממש ממש התבדה לצערי. מעניין. והאם אתה חושב שזה נכון שמדינת ישראל חותרת די באגרסיביות לחזור לחיים רגילים, ואנחנו רואים הקלות ופתיחות של בתי ספר ורוצים לפתוח את השמיים? בעיקרון צריך לפתוח, צריך לפתוח באופן הדרגתי. הכיתות של חטיבות הביניים ממש כלואות בבית כבר תקופה מאוד ארוכה. הבעיה היא המשמעת שלנו, וחוסר המשמעת של הציבור הישראלי הוא חוצה כל פרמטר במגפה הזאת, החל משיעור המתחסנים שאיכשהו נעצר ולא גדל, בעיקר בשני מגזרים, בחברה החרדית, ששם אנחנו לא רואים הדבקות המוניות, גם בגלל העובדה ששיעור קצת יותר גבוה התחסן והרבה עברו את המחלה, והחברה הערבית שהיא דומיננטית כרגע. חוסר המשמעת מתבטא בחוסר הליכה לבידוד, בחוסר הקפדה על בידוד, ועוד ועוד. אני הייתי בעד פתיחה המונית ומיידית של הכל, לו היה קצת יותר משמעת. מכיוון שאין משמעת, צריך לעשות את זה יותר בהדרגתיות. האם הפתיחה ביום ראשון של נדבג, או אם היא הולכת להיות כוללת ללא הגבלות, זה קצת נמהר מדי. כן, בעיקר לנוכח העובדה שאנחנו רואים שיש כל מיני וריאנטים. כן, אז אם את רוצה שאני אגיד כמה מילים על הווריאנט הניו יורקי שמטריד את כולם עכשיו, אז אני שוב אומר, אני לא רואה מקום כרגע לפאניקה. סך הכל ריצפו את הווריאנט הזה רק בימים האחרונים. יש ראיות נסיבתיות, אם כי לא מכריעות עדיין, שהוא יהיה רגיש לחיסון, כמו המוטציה הדרום אפריקנית, שהיא בכ-10-15% פחות רגישה לחיסון מאשר הווירוס המקורי ומאשר המוטציה הבריטית. אבל הפתרון הוא להתחסן גם מול הווריאנטים האלה. אני לא חושב שהווריאנט הניו יורקי, שכדאי למנוע את יבואו לישראל, גם עם שמיים פתוחים על ידי בדיקות קורונה ובידוד לכל מי שנכנס, אינני חושב שהוא יביא מפנה. ייתכן שהוא יהיה מדבק כמו המוטציה הבריטית שהציפה את הארץ, אבל התחרות היא בין החיסון למוטציה. עם אותם 600-700 אלף איש מעל גיל 16, בעיקר מתחת לגיל 60, ירוצו להתחסן, אנחנו נראה המשך ירידה בקשים והיעלמות הדרגתית של המגפה. אפרופו גיל המתחסנים, שמענו את פרופסור אש שאמר היום שהוא מעריך שבאפריל-מאי יחוסנו גם בני 12 ומעלה. על סמך מה בעצם הוא אומר את זה? כבר יש ניסוי שנעשה על נוער? כן, זה כבר החודש השלישי שפייזר נמצאת בעיצומו של ניסוי על גילי 12-16, לא מתחת ל-12. מודיעים לנו שהתוצאות צפויות או בסוף החודש הזה או בתחילת אפריל, ועל בסיס זה התבססה הכרזתו של פרופסור אש. אני בהחלט חושב שנוכל תוך כחודש להתחיל בחיסונים של בני 16-16. פרופסור יונתן הלוי, שאלה אחרונה לסיום. כשאתה מסתכל על ההתמודדות עם הקורונה במדינות אחרות בעולם, איפה אתה שם אותנו פחות או יותר על הסקאלה? טוב, כידוע וכמו שמדגישים לנו השכם והערב בנושא החיסונים, זה ההישג הגדול ששם אותנו באמת במקום ראשון בעולם. אבל מבחינת שיתוף הפעולה של הציבור הישראלי, אנחנו במצב לא טוב. ברוב מדינות אירופה המשמעת גדולה יותר. אפילו בניו יורק, שבתקופת טראמפ היה זלזול במגפה, בשבועות האחרונים ההקפדה על ריחוק חברתי היא גדולה יותר. כך שאני הייתי אומר, מבחינת חיסונים, מקום ראשון בעולם וניסי ראשונים בעולם, מבחינת משמעת והקפדה על הכללים של ריחוק חברתי, שיצטרכו להיות איתנו עוד כנראה תקופה ארוכה, יש לנו עוד הרבה... טעון שיפור. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה לילה טוב והרבה בריאות.
תודה לך, שרה, בשורות טובות. אמן, ואנחנו לקראת סיום, כמו בכל לילה, רוצים לסיים עם קצת רוח, ומצטרף אלינו עכשיו אבי כהן, מנכ"ל משרד ירושלים ומורשת. שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב לכולם. איזה פסוק בחרת לנו? אני בחרתי את הפסוק בספר במדבר שמדבר על קורבן התמיד, פסוק פשוט, בלי לכאורה, בלי יותר מדי רגש ויותר מדי דברים. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. ממש בחירה מפתיעה, מה זה לדבר על קורבנות בשעת לילה מאוחרת, זה הרוח שאתה מביא לנו? אז אני לא על קורבנות, אני רוצה לדבר על התמדה. אני מתארת לעצמי שלא. זה הפסוק שכתוב במדרש, שמעון בן פזי אומר, שזה הפסוק המרכזי ביותר, למה הוא מעיד על התמדה, על עבודה קשה, על נחישות, על עקביות, על המשכיות, משהו שאף פעם לא נגמר, בבוקר ובערב, כדי להשיג מטרות, כדי להתקדם קדימה, כדי לשנות מציאות, כדי להגיע למקום טוב יותר, צריך בוקר וערב, בוקר וערב להיות נחושים, להיות מתמידים, ורק ככה אפשר להשיג דברים. אני מתחבר לדבר הזה מאוד מאוד מאוד, ולכן זה פסוק שאני מאוד מאוד אוהב אותו. זה מה, זה פסוק שאני רואה שאתה גם באיזו התנדנדות של לימוד. זה לימוד. כן, אז זה פסוק שהולך איתך? זה דבר ש... זה הנקודה שלך, העניין של ההתמדה? אני, מה שאני למדתי בחיים בינתיים, באמת, כאילו דברים ש... שאתה רוצה שהם יצליחו, ואתה רוצה להגיע איזשהו מצב שהם מתקיימים, אז הדבר היחיד שמצליח לגרום לדבר הזה לקרות, זה התמדה ועקביות. אני יכול להגיד כמה דברים, אבל לא יודע אם פה זה הזמן עכשיו. כן, כן, יש לנו עוד שתי דקות, שלוש. אז אני אתן לך דוגמה. אני ברמה האישית, כן, סיפור אישי, אני עברתי את הקורונה, נראה לי שאת יודעת את זה בצורה קצת יותר קשה מהרגיל, לא בדרמה גדולה, ואני מעולם בחיים שלי, מדהים פה עדות, לא רצתי מעולם, והחלטתי באוקטובר האחרון להתחיל לעשות משהו עם עצמי. הייתי נורא נורא כבד, וגם פחדתי מהקורונה, באמת פחד אמיתי. ואמרתי, ריצה 2-3, אני סוגר את האירוע. זהו, אני מתייאש והולך לבית. כן. ונגמר הסיפור, כי זה פשוט לא אני. כן. אבל בעקבות זה שכל בוקר קמתי ואמרתי את מה שלמדנו עכשיו, אני כבר נמצא 5 חודשים בתוך התהליך הזה, ברוך השם. וזה הדרך היחידה שאני לקחתי לעצמי כדי באמת, בחיים שלי לא עשיתי מהלך כזה. רגע, אז עכשיו סקרנת כמה... אותנו, אחרי שאמרת כמה צעדים פעמיים בשבוע, מה קורה עכשיו? עכשיו רצים 3 פעמים בשבוע, מרחקים ארוכים, מה שלא חלמתי מעולם לעשות בחיי, היית אומרת את זה לפני חצי שנה, הייתי אומר לך, תשמיע את משוגעת. אין סיכוי שאבי כהן יגיע לתוך המצב הזה, זה ההפך הגמור שלו. אבל כשעושים התמדה, אז משנים מציאות וחיים אחרת לגמרי. אני מרגיש הרבה יותר טוב עם עצמי, אבל זה לא, אני, זה לא הנקודה. אני בסוף כדי להשיג את הדברים, כל אחד בתוך התחום שלו, חייב את העקביות, חייב את הנחישות, חייב את ההתמדה, והפסוק הזה מלמד את הכל. כל בוקר וכל ערב. בוא נחזור אליו רגע. כן, הפסוק בעצם במדבר מלמד אותנו, איזה קורבן זה אגב? קורבן תמיד. איתו פותחים את העבודה ואיתו סוגרים את העבודה. אז זה, אם זה קורבן תמיד, אז זה התמיד שלנו, בעצם ההתמדה. נכון, נכון. בגלל זה לקח אותו שימו בן פזי ושם את זה כמרכז. כי לא משנה מה קורה, אתה עושה את הבוקר ואתה עושה את הערב. לא משנה גשם, לא משנה מאבקים, לא משנה קשיים, לא משנה בירוקרטיה, לא משנה כלום. אתה מתמיד, אתה עיקש, אתה מגיע למטרה ואתה מצליח. מדהים. אז אני מציעה להוציא את החולצות מנדפות זהה זוהרות עם הפסוק הזה מספר במדבר. זה יהיה הסטארט-אפ שלך. יאללה, הבאת לנו רעיון. מנכ"ל המשרד לירושלים ומורשת אבי כהן, תודה רבה שככה שלחת אותנו לישון עם קצת רוח והרבה מוטיבציה. לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב, תודה רבה. ותודה לכם גם שהייתם איתנו. אנחנו ניפגש כאן שוב ביום ראשון בשעה 11 להתראות.